בסוכה שלנו אורה וצהלה, חיסולים באים והשמחה גדולה. לה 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 לה, כל הקורסאות 199 ש"ח, כל הקונסולות ב-250, כל הסולמות ב-99 ש"ח, וכל האדומים 49 ש"ח, כל השידות 149 ש"ח, וכל כיסות הבר ב-149. לה לי, לה לה, לה לי, לה לי, לה לה. הסלון הזה עם השולחן רק ב-990 שקלים בלבד. כל ספות הנוער שכאן רק ב-690 שקלים. הכל נפתח למיטה. לה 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 לה. הסלון הזה 1,500, עם השולחן סלון מתנה. הספה הזאת ב-300, זאת ב-1,190, השולחן הזה 200 שקלים. הספה הזאת עם השולחן ב-1,000 שקלים בלבד. המיטה הזאת גם ב-300, יש פה מלא דברים ב-300! שימו לב, שימו לב, הכל כאן בחיסולים, חיסולים!